כולנו מכירים את הרגע הזה, הרגע שבו מרגיש שהכל אבוד, שהמשחק נגמר. אבל מה אם דווקא שם מסתתר מהלך אחד קטן שיכול לשנות הכל? הסיפור שלנו היום הוא בדיוק על זה. טוב, אז בואו נדבר רגע על שחמט. המילה מת, נכון? היא מסמלת סוף, סוף מוחלט. אין יותר לאן לזוז, אין תקווה. אבל, האם זה באמת תמיד כל כך חד משמעי? השאלה הזו היא ממש הלב של הסיפור שאנחנו הולכים לספר. אוקיי, אז בואו ניסע רגע לפריז. אנחנו בלובר, כן? המוזיאון הכי מפורסם בעולם. ומסביבנו, יצירות מופת מכל עבר. אבל בין כל אלה, תלוי לו ציור אחד. ציור שמספר סיפור על תבוסה. תבוסה מוחלטת. לציור הזה קוראים כמה מתאים? מת. ומה שאנחנו רואים בו זה בעצם רגע אחד קפוא בזמן. ממש השיא של קרב מוחות, שנראה, שהגיע לסוף הבלתי נמנע שלו. תראו את הקונטרסט פה. בצד אחד יושב לו השטן, והוא מחייך חיוך של מנצחים. ומולו יושב בן אדם, לגמרי שבור, הראש שלו בין הידיים, פשוט ייאוש מוחלט. אין פה מקום לספק, נכון? המסר כל כך ברור. זהו, המשחק נגמר. וזה לא רק מה שאנחנו מרגישים. זה ממש ההסבר הרשמי. כשמגיע מדריך סיורים, זה בדיוק מה שהוא מספר. הוא אומר, זה ציור על אדם שהפסיד בקרב לשטן. זאת הפרשנות המקובלת, נקודה, סוף סיפור. אבל, וכאן מגיע האבל הגדול, הסיפור הזה מקבל תפנית לא צפויה. כי מה קורה כשזוג עיניים אחר, זוג עיניים מאוד מיוחד, מסתכל על אותה התמונה בדיוק? אז דמיינו את הסיטואציה. יום אחד מגיעה ללובר קבוצה לסיור. אבל זו לא קבוצה רגילה, אוקיי? אלו ספורטאים, אלופי עולם. ובתוך הקבוצה הזו, כמעט בלי ששמים לב, נמצא מישהו אחד. יכול להיות שהאדם היחיד בעולם שיכול לראות מה שכולם, אבל כולם מפספסים פה. אלוף העולם בשחמט. טוב, אז המדריך ממשיך לדבר, מוביל את הקבוצה לתמונה הבאה, וכולם הולכים אחריו, כולם, חוץ מאיש אחד. אלוף השחמט פשוט נשאר שם, תקוע. העיניים שלו מרותקות ללוח השחמט בציור, הוא לא זז, פשוט לא מסוגל. ופה עולה השאלה הגדולה, נכון? מה הוא ראה שם? מה כבר יכול להיות בלוח השחמט הזה שריתיק אותו כל כך? מה הוא ראה שאף אחד אחר לפניו לא הצליח לראות? לא הימן שצייר את זה, לא המבקרים, אפילו לא המדריך. וזה, חברים, זה הרגע של המפנה. הרגע הזה שבו מומחיות פוגשת אמנות. הוא פשוט הופכת על פיו את הסיפור שכולם חשבו שהם מכירים. את מה שכולם לקחו כמובן מאליו. המדריך קולט שמישהו חסר, הוא חוזר אחורה ומוצא את האלוף. הוא ניגש אליו בנימוס, אתם יודעים, סלח לי אדוני, הקבוצה המשיכה הלאה, אתה בא? הוא בטח חשב שהוא פשוט יתעכב קצת, משהו הוא לא ידע, זה שעומד לקרות משהו ממש לא צפוי. אבל התגובה של האלוף היא פשוט לא מה שהמדריך ציפה לשמוע. הוא לא אומר, סליחה, אני בא. ממש לא. במקום זה הוא מסתכל על המדריך ואומר לו משפט שמאתגר את כל המוזיאון. הוא אומר, שמע, יש פה בעיה רצינית. או שאתם משנים את הציור, או שאתם משנים את השם שלו. עכשיו, האלוף מסביר את עצמו. הוא אומר משהו כמו, תראה, אני חי ונושם את המשחק הזה כל החיים שלי. העיניים שלי מאומנות לראות דברים שאנשים רגילים פשוט לא רואים. וזה ממחיש כל כך יפה מה זאת מומחיות אמיתית. זה לא רק לדעת יותר עובדות, זה לראות אחרת, לראות את מה שנסתר מהעין. אוקיי, ועכשיו אנחנו מגיעים לרגע השיא, לגילוי הגדול, לרגע הזה שמשנה את כל התמונה. תרתי משמע. המדריך בטח מסתכל עליו מבולבל לגמרי, ואז האלוף פשוט מצביע על הלוח, וחושף את הסוד שאף אחד לא ראה. הוא אומר את המשפט שהופך את הכל. השם של הציור הזה, מת, הוא פשוט לא נכון. כי למלך יש עוד מהלך אחד. רגע, בואו נבין מה זה אומר. מה זה מת בשחמט? זה מצב שאין ממנו יציאה. גמור, סוף המשחק. אבל אם למלך יש עוד מהלך אחד חוקי, אפילו אחד, אז זה פשוט לא מת. זה אומר שכל השם של הציור, כל הסיפור שלו, זו טעות. הבן אדם הזה לא באמת הובס. וזה בעצם כל הסיפור. הבנתם? האיש הזה בציור הוא לא באמת הובס על ידי השטן, הוא הובס על ידי הייאוש של עצמו. הוא היה כל כך בטוח שזה הסוף, שהוא פשוט הפסיק לחפש מהלכים אחרים. התקווה הייתה ממש שם, מול העיניים שלו, על הלוח. אבל הייאוש בנה חומה כל כך גבוהה, שהוא לא הצליח לראות אותה. כי בסופו של דבר, הסיפור הזה הוא בכלל לא על שחמט, נכון? הוא על המאבק הפנימי של כל אחד ואחת מאיתנו מול הייאוש. אז אולי בפעם הבאה שמרגישים שהגענו למט בחיים שלנו, שווה להיזכר בסיפור הזה. ואז במקום לשאול האם יש מוצא,
אולי כדאי לשאול שאלה אחרת. מהו המהלך האחד שפשוט עוד לא ראינו?